אני מאמן כושר וספורט תרפיסט. במקצועי הראשון ובמקצועי הנוסף אני חוקר מוזיקה ואיש תקשורת, עיתונאי ושדרן ברדיו 103 FM. למדתי ספורט תרפיה ושיקום פציעות בווינגייט. בנוסף למדתי קורס מדריכים, אני עובד בשני חדרי כושר, 6 ימים בשבוע. לעקוב אחרי מוזיקה התחלתי מגיל קטן, מגיל נעוריי תמיד נמשכתי לסיפורים מאחורי השירים, מאחורי האמנים. הרגשתי שאין מספיק מידע על אמנים, אז החלטתי לחקור בעצמי את המוזיקה ולהתחיל לתעד את המוזיקאים שלנו, הוותיקים בעיקר. הגנתי כבר מעל 20,000 אמנים בפרויקט הזהות שלי. למעשה לאט לאט הוא תופס תאוצה וכבר מעל 3 מיליון אנשים נכנסו לבלוג. כרגע אני משדר עם גבי גזית ואני מעריץ אותו. הוא פתח לי את הדלתות, אבל אתה יודע, החלום זה להיות גם לבד. יש לי אילוז מאוד צפוף, אבל כשרוצים משהו ממש ממש, אז אפשר להשיג הכל.